צהריים טובים, אני נעמה חן, היום יום ראשון, וזהו עדכון אמצע יום העסקים של דמרקר TV. התפרצות הר הגעש באיסלנד ממשיכה לשתק את התחבורה האווירית ברחבי אירופה. היום הצטרפה גם בולגריה למדינות שסגרו את המרחב האווירי שלהן בעקבות ענן האפר הוולקני. בסוף השבוע הוערך הנזק למגזר התעופה העולמי ביותר מ-200 מיליון דולרים ביום. סוכנות בלומברג דיווחה הבוקר כי בריטיש איירווייז, וירג'ין אטלנטיק וחברות תעופה המסתמכות על נושאי מחלקת העסקים ליעדים רחוקים, למרבית הכנסותיהן, צפויות להיות הנפגעות העיקריות. בישראל בוטלו עד כה יותר מ-150 טיסות לאירופה, וכ-30 אלף נוסעים לא יצאו מהארץ ולא חזרו מיעדים בחול עקב השיבושים. בחברת אל על, שתוציא היום טיסות מיוחדות למדריד, אתונה, רומא וברצלונה, מתכוונים לגבות תוספת תשלום מישראלים שרוצים לחזור באמצעותה מאירופה. בחברה הסבירו כי תוספת התשלום נגבית רק מנוסעים שלא רכשו במקור כרטיסי טיסה באל על, אלא מנוסעים של חברות תעופה זרות שמבקשים לשוב ארצה עם החברה. בעקבות משבר התעופה, צונחת מניית אל על בבורסה בתל אביב. בתוך כך נפתח יום המסחר הראשון של השבוע בבורסה בירידות על רקע המגמה השלילית בסוף השבוע בארצות הברית, זאת בעקבות הגשת כתב האישום נגד גולדמן סאקס בגין הונאה של לקוחותיה. מדד תל אביב 25 יורד באחוז ועשירית, תל אביב 100 מאבד אחוז ושלוש עשיריות, מדד מניות הבנקים משיל אחוז ושש עשיריות מערכו, ומניות הנדלן יורדות באחוז ושמונה עשיריות. בבית המשפט המחוזי בתל אביב נפתח הבוקר משפטו של עורך הדין יעקב ויינרוט, הפרקליט הבכיר מואשם בעבירות של קבלת שוחד, מרמה והפרת אמונים. ויינרוט כפר בכתב האישום, לדבריו הטענה שנתן שירות משפטי לקוי לשוקי ויטה, לשעבר בכיר ברשות המיסים, בשכר טרחה מופחת כשהוא רואה לנגד עיניו מטרה להפיק תועלת בענייני המס של לקוחותיו, היא טענה מופרכת וחסרת יסוד. מייסד ומנכ״ל יוטיוב צ'אד הרלי קובע כי בעתיד לא יהיה הבדל בין האתר הפופולרי לבין הטלוויזיה. הרלי צופה כי הגולשים יעלו את זמן הצפייה היומית הממוצעת מ-15 דקות ל-5 שעות. בריאיון שנערך עמו לציון 5 שנים לייסוד האתר, אמר הרלי כי הצטמצמות ההבדלים בין השימוש בטלפונים סלולריים, מחשבים וטלוויזיה תועיל לאתר. לדבריו, יותר דקות גלישה באתר שלנו פירושן יותר כסף. עד כאן עדכון אמצע היום של דמרקר TV, עוד חדשות באתר האינטרנט שלנו, demarker.com. המשך יום נעים, להתראות.